תודה שהצטרפתם אלינו לקורס מסחר אלקטרוני. שמי אביאל דהן, אני אחד הבעלים של חברת iWeb פתרונות שיווק לעסקים ומכללת iWeb. אני נשוי, אב לשני ילדים, נמצא בעולם האינטרנט מאז 2004. בשנים האלה אני ניהלתי מאות קמפיינים של בעלי עסקים קטנים וגדולים בארץ ובחול. אני בעל מספר מיזמים באינטרנט וכמובן מרצה במכללת iWeb. מספר מילים למה למעשה אנחנו הקמנו את המכללה ולמה אנחנו עושים את הקורס הזה. הסיבה המרכזית היא פערי הידע שאנחנו מזהים בין מה שקורה למעשה בשוק האינטרנט ובשיווק באינטרנט לבין הידע והיכולת של בעלי העסקים לעמוד בקצב של השינויים הטכנולוגיים והשיווקיים ולמעשה לנהל את העסק שלהם בצורה אפקטיבית. פערי הידע האלה גורמים לכך שיש חוסר הבנה מאוד מאוד גדול של בעלי העסקים, ולכן זה פוגע ביכולת שלהם לנהל וליישם את האסטרטגיות השיווקיות או להשיג את המטרות העסקיות שלהם באינטרנט, וזה כמובן פוגע בתוצאות. לכן המכללה למעשה קמה בשביל לתת ידע לבעלי עסקים על מנת שהם יוכלו להבין טוב יותר את מה שקורה בעולם האינטרנט, וברגע שהם יודעים והם מבינים הם מסוגלים לנהל טוב יותר את הפעילות השיווק והפעילות העסקית שלהם באינטרנט, ולכן הם גם יקבלו תוצאות יותר טובות. אוקיי, אז השיעור הראשון שלנו נקרא האם העסק שלי מתאים למסחר אלקטרוני. במהלך השיעור אנחנו נעבור על אלמנטים שיווקיים ונעשה להם את ההתאמות לניו מדיה, למסחר האלקטרוני. התפקיד שלכם זה לקחת עט ונייר ולרשום הערות ולראות איך השירותים שלכם והמוצרים שלכם מתאימים למסחר אלקטרוני, ובמידה ולא, או במידה והם צריכים התאמות, אז זו הזדמנות מצוינת לעשות רשימה של אלמנטים שצריך לקחת בחשבון ברגע שאתם נכנסים ומתחילים למכור את המוצרים והשירותים שלכם דרך האינטרנט. אז מה זה למעשה מסחר אלקטרוני? מסחר אלקטרוני הוא החלפת סחורות או שירותים על פני רשת מחשבים או באינטרנט שדרכם העסקאות או תנאי מכירה מבוצעות באופן אלקטרוני. במילים פשוטות, כל טרנזקציה מסחרית של העברת סחורה ברשת מחשבים או באינטרנט היא נופלת תחת הקטגוריה או הגדרה של מסחר אלקטרוני. דוגמאות: קניות באינטרנט, עסקאות בשוק ההון, אם אתם קונים מניות או אג"חים או מט"ח, הורדה של מסמכים, תוכנות, מוזיקה, העברות בנקאיות ועוד. סוגים של מסחר אלקטרוני. אז אלו לא כל הסוגים, אבל אלה הסוגים המרכזיים ועליהם גם ניתן את מרב הדגשים. B2B, Business to Business, אלה שירותים בדרך כלל שניתנים בין עסקים לעסקים. לדוגמה, עסק צריך מערכת להנהלת חשבונות, והוא נרשם לאחת ממערכות החשבונות באינטרנט, כאשר הוא משלם תשלום חודשי עבור השירות במערכת. זו דוגמה אחת. דוגמה נוספת,
חברה מזמינה דרך האינטרנט מסמך של ניתוח עסקי של חברה אחרת. היא רוצה לעשות עסקים עם חברה, היא רוצה להבין במה מדובר. ניתן דרך האינטרנט לקנות מסמכים של מידע עסקי. אלה דוגמאות למסחר אלקטרוני בתחום ה-B2B. בתחום ה-B2C אנחנו מכירים בעיקר קניות לאינטרנט. B2C זה Business to Customer. Customer למעשה זה כל אחד מאיתנו, ויותר ויותר אנחנו צורכים מוצרים דרך האינטרנט. כאן כמובן ההזדמנות הגדולה של עסקים, נרחיב בזה בהמשך, אבל B2C זה האלמנט שאנחנו בקורס הזה נדבר עליו הכי הרבה. C2C זה שוק חדש שגם כן נולד באינטרנט, צרכנים לצרכנים. הדוגמה הכי טובה וטריוויאלית זה eBay. היום אתם יכולים לקחת כל מוצר ולמעשה למכור אותו לצרכן אחר דרך eBay, דרך זירות אחרות שנמצאות באינטרנט. עכשיו, יש סוגים נוספים כמו B2G, Business to Government, יש עוד, אבל בואו לא נתעכב בזה. אלה לא סוגים של מסחר אלקטרוני שנתעסק בהם בקורס, ולכן אני לא מתעכב עליהם. תמהיל השיווק עבור מסחר אלקטרוני. תמהיל השיווק הוא מודל מסורתי שבא לעזור לנו בבנייה של אסטרטגיה שיווקית. ידוע בשמו 4 ה-P'ים, Price, Product, Place, Promotion. בואו נעבור דבר ונראה איך אנחנו עושים לו התאמות למסחר האלקטרוני ולעולם האינטרנט. מחיר מן הסתם זה דבר מרכזי במחירה של המוצרים שלנו. אנחנו מכירים את המחיר הנקוב של המוצר. השאלה המרכזית היא האם ניתן למכור את המוצרים והשירותים שלנו באינטרנט באותו מחיר. כן, לא כל אחד צריך לבדוק. לדוגמה, מוצר שנמכר בחנות פיזית ב-600 שקל, ייתכן מאוד שאם מחפשים את אותו מוצר באינטרנט ובאתרי השוואות מחירים, נראה שהמחיר שהוא נמכר דרך הרשת אצל גופים מסוימים הוא עולה רק 400 שקל. אז פה נשאלת השאלה, מה אני עושה? האם אני נכנס? האם אני לא נכנס? האם אני מוריד את המחיר? כמובן שמחיר הוא גורם משמעותי ומרכזי, ולכן צריך להסתכל עליו לאור מה שקורה ברשת. עוד אלמנטים שצריך לשים עליהם לב זה אמצעי תשלום, תנאי תשלום, יש כל מיני מנגנוני סליקה, נדבר על זה יותר שנרד לרמות הטכניות. המוצר עצמו, איכות המוצר, בידול המוצר, ייחודיות המוצר, מיתוג המוצר, שירות, אחריות, החזרה, מגוון וכמות המוצרים. כל הנקודות האלה זה נקודות שיש לבחון ברשת ויש להתאים אותם לרשת. קודם כל לבדוק האם בכלל הם מתאימים למכירה אינטרנטית. אנחנו מכירים לדוגמה מוצרים שהשילוח שלהם כל כך יקר שפשוט לא שווה להיכנס איתם לאינטרנט, או לפעמים אפילו כמעט בלתי אפשרי לשלח אותם. יש מוצרים או שירותים שבלי מחירה פרונטלית מאופי המוצר
לא ניתן למכור אותו באינטרנט, או מאוד קשה למכור אותו באינטרנט, ואז יש לבחון כיצד מיישמים את זה באינטרנט, וכיצד ניתן בכל זאת לייצר פעילות באינטרנט. יש הרבה מאוד גופים שמאופי המוצר שלהם הם נותנים רק חלק מהמוצר באינטרנט, או מוצר משלים, או הדרכה דרך האינטרנט בלבד, או מנגנון תשלום והעברה פיזית בצורה אחרת. ולכן יש לקחת את המוצר שלכם, לנתח אותו ולהבין איך אנחנו יכולים ליישם אותו באינטרנט. פלייס, מקום. מה כולל המקום? המקום כולל ערוצי הפצה, נקודות מחירה פיזיות, מלאי, שינוע, כיסוי שוק, אזור גיאוגרפי. ברגע שאנחנו נכנסים לאינטרנט, אנחנו צריכים להבין שאנחנו בזירה פתוחה, בינלאומית. יכול להיות שאנחנו יכולים למכור את המוצרים שלנו, השירותים שלנו, בכל מיני ערוצי הפצה או בכל מיני אתרים. יש כל מיני אתרי מחירות, יש אתרי השוואות מחירים. אנחנו צריכים להבין איפה אנחנו רוצים למקם את המוצרים שלנו, נקודות מחירה פיזיות, האם אנחנו שולחים את הקונה או מביאים אותו אלינו לחנות פיזית או למחסן פיזית בשביל לקחת את המוצר, ואז אולי לנסות למכור לו מוצרים נוספים. מלאי, איך אנחנו מנהלים את המלאי שלנו באינטרנט. אוקיי, אנחנו מוכרים עכשיו במספר חנויות באינטרנט, מישהו צריך לשלוט ולראות שהמוצר תמיד קיים במלאי, שלא ייווצר מצב שקונים את המוצר בחנות מסוימת, אבל בכלל אין לנו אותו במלאי. שינוע, כיצד אנחנו מביאים את המוצר ללקוח, או כיצד הלקוח בא לקחת את המוצר. כאמור, אזורים גיאוגרפיים, האם אנחנו יודעים להעביר את המוצר לאילת לצורך העניין, או האם אנחנו בכלל נכנסים לאי-ביי ועכשיו אנחנו צריכים להעביר את המוצר לאיזשהו קונה בגרמניה שרכש את המוצר. אלה נקודות שצריך להתייחס אליהן בבניית האסטרטגיה של מכירת המוצר שלכם ברגע שאתם נכנסים למסחר אלקטרוני. קידום מחירות, פרומושן, זה כמובן אנחנו נתעסק במהלך הקורס הרבה מאוד בנושא הזה, אבל צריך לקחת בחשבון, וכאן הרבה מאוד בעלי עסקים עושים טעות חמורה, שכל ההתייחסות שלהם בכניסה לאי-קומרס היא התייחסות לקידום מחירות, לפרומושן למעשה, לפייסבוק, לגוגל, לתנועה, לאתר האינטרנט. כל אלה דברים חשובים ומרכזיים כמובן, אבל הם לא היחידים, וככל שהעסק יותר גדל, ככה אנחנו רואים שהממשק השיווקי באינטרנט הוא מקבל נפח אפילו בשלב מסוים פחות חשוב מכל הלוגיסטיקה שמאחור. אז מה יש לנו בפרומושן? יש לנו תקשורת שיווקית, יחסי ציבור, פרסום, כמובן מנועי חיפוש, רשתות חברתיות, ערוצי תוכן, מנגנוני דיוור, פרסום אופליין. אלה כולם ערוצים שהם נגישים באינטרנט. כמובן שהפרסום אופליין בשביל להביא תנועה לאינטרנט הוא מאוד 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 משמעותי. אני מזכיר לכולם את הקמפיין הענק של יד 2 שהם נכנסו לשוק, מדיה טלוויזיונית, רדיו, אוטובוסים. אנחנו רואים יותר ויותר גופים כמו מאקו שמפרסמים המון מדיה טלוויזיונית בשביל להביא גולשים לאתר
האינטרנט, ובהחלט השיווק באינטרנט בפני עצמו הוא לא הדרך היחידה להביא גולשים, ואנחנו נראה ונלמד את זה במהלך הקורס. אוקיי, בואו נמשיך עם מודל SWOT למסחר אלקטרוני, מודל למעשה לניתוח שוק. חוזקות המסחר האלקטרוני, התקשרות עם צרכנים בשלים לרכישה. חברים, עולם הסרצ' באינטרנט ומה שגוגל עשה הוא למעשה פתח עולם שלם שבו ניתן לייצר פרסום וחשיפה מדויקת ורלוונטית בזמן ובמקום שהלקוח מחפש את השירות או המוצר. זה דבר מאוד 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 חזק, בגלל זה מנועי החיפוש הם דבר מאוד מאוד חזק בכל נושא השיווק באינטרנט, וזה חוזקה מאוד מאוד משמעותית של השיווק הדיגיטלי בכלל, כמובן של המסחר האלקטרוני. יכולת איסוף נתונים טכנולוגית למטרות בקרה ושיפור ביצועים, מאחר ובאינטרנט ובמערכות הטכנולוגיות הכל מדיד והכל מתועד. היום מדברים על מערכות של ביג דאטה שידעו לנהל יותר ויותר מידע על לקוחות פוטנציאליים ועל לקוחות של בית העסק. ואחד היתרונות המרכזיים של המסחר האלקטרוני והשיווק הדיגיטלי זה בזה שניתן לייצר סטטיסטיקות וללמוד דברים ולשפר ביצועים מתוך מספרים שפעם בכלל לא היו זמינים לבתי עסק. תגובה מהירה וזמינה ללחצי השוק, היכולת עדכון האינטרנטי ניתן לנהל בצורה מאוד מאוד מהירה, בזמינות גבוהה מאוד. אפשר להעלות מוצר, להוריד מוצר, לשנות מוצר, להוסיף קופון, להכניס הנחה, לעשות הרבה מאוד משחקים מעכשיו לעכשיו, וזה בהחלט מאפשר גם תגובה לפעילויות של מתחרים. זה חוזקה מאוד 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 חשובה של המסחר האלקטרוני. מפחית עלויות, בהחלט יש מודלים שיודעים להפחית עלויות, חברות שסוגרות נקודות מחירה פיזיות חוסכות בעלויות ועוברות לניהול דיגיטלי של מלאי, מסעדות שסוגרות המסעדה ועוברות למודל רק של שליחויות. אני מכיר מסעדות שעשו את זה וחסכו המון בעלויות ואפילו הגדילו מחירות רק במעבר לעולם הדיגיטלי. עשרות דוגמאות, אתם צריכים לשבת ולראות האם אתם מסוגלים, וסביר להניח שאתם מסוגלים להפחית עלויות בכל מיני תהליכים בעסק שלכם. מאפשר החדרה קלה יחסית של מוצר חדש. אנחנו במהלך הקורס נדבר הרבה על יכולת ניהול תקשורת מול לקוחות ולקוחות פוטנציאליים. כל עולם הקהילתיות, מה המשמעות של בניית קהילה לבית העסק, אלו אלמנטים שמקלים מאוד להחדיר מוצרים חדשים, ובהחלט הנושא הזה של ניהול קשרי לקוחות דרך האינטרנט זה חוזקה מאוד מאוד חזקה של המסחר האלקטרוני. יכולת להגביר פעילות ומחירות ללקוח. אנחנו רואים דוגמה מצוינת לזה, זה אתר אמזון לדוגמה. כשאני הולך לקנות ספר באמזון, אין מצב שאני לא איכשהו מגיע לעוד 2 ספרים. הם יודעים לעשות מאצ'ינג בצורה מאוד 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 חזקה ולהגביר פעילות, להציג ולתת ללקוח מוצרים משלימים ומוצרים דומים בזמן שכרטיס האשראי נמצא בחוץ.
יש יכולת טכנולוגית מעולה להגביר פעילויות ומחירות בפורמט האלקטרוני. והנקודה האחרונה זה זול לקידום. עדיין יש ערוצים שהם זולים משמעותית מערוצי אופליין או מערוצים מתחרים אחרים. יש הרבה מאוד קידום אינטרנטי שניתן לעשות גם ללא עלות בכלל, למי שיודע מה שהוא עושה כמובן. חולשות. מחייב אותך להיות תחרותי ומחייב רמה גבוהה של שירות לקוחות. באינטרנט בעלי עסקים נמצאים בתחרות ישירה כל הזמן. מוצרים שנמכרים באתרי השוואות מחירים, לדוגמה, הם צריכים לקיים רמה גבוהה ביותר של שירות לקוחות על מנת שיקנו מהם ולא מהמתחרים. אם לא עונים מהר, אם נותנים ללקוחות פוטנציאליים לחכות על הקו, פשוט מנתקים ומתקשרים לספק אחר. האינטרנט זה מדיה עצבנית, אנשים אין להם סבלנות, ובגלל שיש אופציות מתחרות, אז פשוט לא תספקו שירות ברמה גבוהה, לקוחות יתחילו לעזוב. ביקורות והערות שליליות יכולות להתפשט במהירות ולהזיק למותג. אנחנו מכירים כל מיני תלונות והערות שהופכות פתאום להיות ויראליות ולעבור ברשת, כשאין עליהם יותר שליטה בשלב מסוים. אנחנו מכירים כל מיני כתבות שליליות שממשיכות לעלות בגוגל על שם המותג. בהחלט דברים שצריך להיזהר מהם, הם יכולים לייצר נזק למותג. עלות הכניסה יכולה להיות גבוהה. כניסה לאי-קומרס מצריכה גם ידע טכנולוגי, גם תוצרים טכנולוגיים, גם ידע שיווקי ותוצרים שיווקיים. בהחלט יש גופים שעלות הכניסה שלהם היא מאוד יקרה, וצריך לעשות תחשיב עלויות מאוד מאוד מדויק. לעשות את זה גרוע יכול להיות יותר גרוע מאשר לא לעשות את זה בכלל. בהמשך לסעיף הקודם, כשנכנסים לאי-קומרס ולא עושים את זה כמו שצריך, ניתן להפסיד את עלות ההשקעה. חברים, מאוד קל, אני חוזר על זה, מאוד קל לעשות הרבה מאוד דברים באינטרנט, להשקיע הרבה מאוד כסף ולקבל אפס תוצאות. אני בהחלט שוב ממליץ בחום שאתם נכנסים למהלך כזה אסטרטגי, תעזרו באנשי מקצוע, אנחנו כמובן גם כן נשמח לעזור. האינטרנט מקל על לקוחות להשוות מוצרים ומחירים, דיברנו על זה, בעיקר אתרי השוואות מחירים, תחרות גבוהה במנועי החיפוש וכדומה. העסק האלקטרוני עובד כל הזמן במהירויות גבוהות, ולכן מצריך התעסקות סביב השעון. אם אתם מוכרים לדוגמה בחול ויש חגים בארץ, עדיין אנשים יכולים להזמין ועדיין צריך לתת להם שירות ועדיין צריך לתת שירות לקוחות. ההתעסקות במסחר האלקטרוני סביב השעון, וצריך לקחת את זה בחשבון. מצריך עדכונים טכנולוגיים תכופים. זו נקודה מאוד מאוד חשובה. שאתם מקימים מערכות אלקטרוניות, צריך לקחת בחשבון שטווח החיים שלהם יכול להיות מוגבל. אנחנו מסתכלים רק על השנתיים האחרונות, ואנחנו רואים את הכניסה של הסלולר, ואיך נדרש היה לעשות עדכונים לכל המערכות, לסלולר ולטאבלטים, ועכשיו כמובן לאפליקציות. אנחנו כל הזמן בסביבה טכנולוגית שמשתנה ומתחלפת, ולכן צריך כל הזמן להמשיך להשקיע בטכנולוגיות.
הזדמנויות. ניתן להשתלט על נתח שוק בצורה מהירה. אני שוב מזכיר את הכניסה של יד 2 לתוך השוק ואיך הם לקחו את הבכורה מאתר הומלס בצורה מהירה. כמובן עם השקעה מאוד מאוד רחבה בשיווק, אבל אפשר לעשות את זה. יכולת הגעה לשווקים חדשים ולקהלים חדשים. אני לא ארחיב, היכולת שלנו למכור פתאום לקהל בינלאומי. למעשה הזירה פתוחה וניתן להגיע לקהלים שלא הגענו אליהם קודם. שיווק ומכירות דינמי ויצירתי מאפשר להתרחב לשווקים חדשים וקהלים חדשים. גם השיווק עצמו, היכולת לייצר אינטראקציה באלמנטים שיווקיים, היכולת לייצר צ'אטים, דו-שיח, וידאוים, כמו שאנחנו עושים עכשיו, בהחלט מקל עלינו להגיע לשווקים חדשים ולקהלים חדשים שבאופליין לפעמים קשה להגיע אליהם. אינטגרציה עם מערכות ממוחשבות יכולה לייעל ולהגדיל תפוקות. בהחלט הזדמנות מאוד מאוד מרכזית לעסקים מסוימים. כל נושא האוטומציה, לקחת תהליכים ולעשות להם אוטומציות טכנולוגיות שמייעלות את התהליכים וחוסכות בכוח אדם. עולם שלם ומעניין, כל אחד צריך לשבת ולנתח את הפעילות שלו ולראות כיצד הוא יכול לייעל תהליכים דרך מערכות ממוחשבות, CRM, מערכות ניהול לקוחות, מערכות ניהול מלאי וכדומה. יכולת שמירה על תקשורת ישירה ובניית קהילה לטובת הגדלת מכירות ומכירות חוזרות. מעולם בהיסטוריה האנושית לא היה, סליחה על זה, מעולם לא הייתה יכולת יותר קלה להקים ולנהל קהילה. קהילה, המשמעות שלה זה יכולת הגדלת תפוקה ויכולת הגדלה מכירות חוזרות ללקוחות ולקוחות פוטנציאליים שכבר מכירים אתכם, שקנו ממכם או ששמעו עליכם ויש לכם תקשורת ישירה מולם. ואיומים. חדירה לשוק קיים דורש מציאת נקודת בידול ומתן שירות טוב יותר מהקיים. זו נקודה מאוד מאוד חשובה. לקוחות מגיעים אלינו ואומרים לנו, אני רוצה אתר כזה. מה זה אתר כזה? כמו של המתחרה שלו, בדיוק אחד לאחד. חברים, תמצאו את נקודת הבידול. אם אתם מקימים אתר כמו של המתחרה, אז אתם נכנסים בלי שום יתרון יחסי לתוך השוק, והמתחרה שלכם כבר נמצא שם, זאת אומרת שיש לו באופן אוטומטי יתרון עליכם. תעשו בבקשה שיעורי בית, תמצאו איפה אתם יותר טובים, תקימו פתרון באינטרנט טוב יותר משל המתחרה, לא בדיוק כמו של המתחרה. פערי ידע בטכנולוגיות אינטרנט ושיווק באינטרנט, דיברנו על זה, יכול לייצר הפסדים לחברות. פערי הידע הולכים וגדלים ככל שהזמן גדל, וזה שוב מחזיר אותנו לנקודה שצמצום פערי הידע בטכנולוגיות ובשיווק מתחיל בלימוד, וברגע שתלמדו תוכלו לנהל וליישם ולקבל תוצאות יותר טובות. זוהי מהות המכללה שלנו, ובהחלט זאת המטרה שלנו, לא להגיע למצב שיש פערי ידע ולצמצם את פערי הידע ככל שניתן. תחרות מול שחקנים גדולים כמעט בלתי אפשרית, אפילו על ידי שחקנים גדולים אחרים. במקרים מסוימים זה מאוד נכון. קחו לדוגמה את אתר זאפ, השוואת מחירים. היום להתחרות בו, גם אם גוף מאוד גדול נכנס לשוק, זה בהחלט משימה לא פשוטה.
מצד שני, קל להעתיק אותך ואת השירות שלך. אם השירות שלך הוא ייחודי והוא חדש בשוק, הרבה מאוד פעמים פשוט קל מאוד להעתיק אותו ולייצר איזושהי אלטרנטיבה, ולכן צריך להיזהר מהנושא הזה. עבודה במקביל של מספר פונקציות, הפעילות באתר חייבת להיות מגובה על ידי מחלקות אחרות בארגון. אני אספר לכם מקרה שממש לא מזמן נחשפתי לחברת תיירות מאוד גדולה שניתחתי את הפעילות שלה, ולא הייתה שם שום קורולציה בין מה שקורה באתר האינטרנט לבין מה שקורה לסוכני המחירות בשטח. באתר היו הנחות ומבצעים וחופשות שאנשי המחירות בכלל לא ידעו על קיומם, וזה מגיע למצב שהם שואלים את הלקוחות מה הם ראו ואיפה הם ראו ובאיזה מחירים הם ראו. מאוד מאוד רע ולא אפקטיבי. העובדה שיש איזושהי חזית אינטרנטית מצריכה את כל הארגון להיות מתואם ולדעת איך לטפל בנושא הזה. אז אלה האיומים של הכניסה למסחר אלקטרוני. אוקיי, אז הגענו לסיום ולסיכום של השיעור הראשון. אני רוצה בכמה נקודות לחדד את הדברים. 1. למד, תבין, תנהל, תיישם ותקבל תוצאות טובות יותר. חברים, זה נכון בכל תחום בחיים, בטח ובטח בתחום העסקי, וכמובן בשיווק הדיגיטלי, שיש כאן פערי ידע לא נורמליים. אם אתם לא תלמדו, אתם לא תבינו, אתם לא תייצרו את המיומנויות, אתם לא תדעו לנהל, אתם לא תדעו להפעיל ולדרוש את מה שאתם רוצים ואת מה שאתם צריכים מהספקים, ואתם פשוט לא תקבלו את התוצאות שאתם רוצים. כל תהליך שיפור, כל תהליך חדש מתחיל מלימוד. בחן את השוק, אתם את השירות המוצר לפעילות המסחר האלקטרוני. חזרו על השיעור הזה. מי שלא רשם מספיק הערות, יש לו יכולת לחזור ולרשום הערות. תעשו שיעורי בית, אל תיכנסו לשוק האינטרנט סתם, תדעו מה שאתם עושים. אנחנו כמובן ב-iWeb נשמח לעזור לכם. צמצם את מרחב הטעויות. למה ועבוד עם אנשי מקצוע? אנחנו רואים יותר ויותר לקוחות שמגיעים אלינו אחרי שהם עובדים לא עם אנשי מקצוע. חברים, החוסר תוצאות זה לא בגלל אנשי המקצוע, זה בגללכם, בגלל שאתם נופלים למלכודת הזול, החינם, מאחר ואתם לא מבינים, אתם לא יודעים להשוות בין ספקי שירות ואתם לא יודעים להבין למה הפרשי העלויות, ובסופו של דבר זה בא לידי ביטוי בתוצאות. יש משפט מאוד מפורסם שאנחנו אוהבים להשתמש בו: אם אתה חושב שלעבוד עם מקצוען זה יקר, תנסה לעבוד עם חובבן. נקודה נוספת זה תגובות למטה או בטופס או באתר שלנו. אני אשמח מאוד לקבל תגובות על השיעור, לקבל מכם מיילים, הערות, בשביל שנוכל גם לשפר וגם להשתפר, וגם כמובן אם יש לאנשים שאלות אני אשמח לעזור ולענות. וכמובן צפו בשיעור הבא שלנו. אתם יכולים להירשם גם לניוזלטרים שלנו למטה, ואנחנו נדאג לשלוח לכם את השיעורים הבאים בסדרה. שמחתי מאוד, אני מקווה שקיבלתם הרבה ערך מהשיעור היום.
וניפגש בשיעור הבא. ביי.